ומי שחיפש קצת שמן למדורה, מוצא את זה במניות התקשורת היום, שכמעט כולן בירידה. כן, מי שהוביל היום את הירידות זה אולי בזק שחטפה היום, בדיוק בשעה אחת בצהריים, מכה חזקה למטה. מי שנתן לה את המכה הזאת הוא שר האוצר שטייניץ, שחתם היום על היתר לחברת החשמל לעסוק בפעילות תקשורת. עד היום אנחנו יודעים, אם אתה רוצה, אתה יודע, תשתית לאינטרנט, אז זה או בזק או הוט. מעכשיו, שר האוצר מקדם את מה שנקרא מיזם הסיבים האופטיים, וחברת החשמל תוכל להתחרות ואפילו לתת מוצר הרבה יותר טוב. זה מפחיד את המשקיעים של בזק, ובלי קשר, מניות הסלולר פרטנר וסלקום חוטפות כבר הרבה זמן, היום גם כן ירידות של משהו כמו...